שלום, אני צורית מפרויקט יובלים, תיכון קריית חיים. אנחנו נמצאים כרגע בבית יציב בעיצומו של פתיחת בית קפה לנוער, משכבות ז' עד י"ב. הילדים שלנו ביובלים הם בעצם אלה שככה מקימים את כל הפרויקט התנדבות הזה. הם אלה שככה ארגנו את ההפעלות היום, הם מפעילים את הילדים, מפעילים את הבית קפה, הם מביאים את כל הממלצרים. חלקם, מי שעכשיו אנחנו ניכנס ככה פנימה, לתוך בית יציב. מי שנמצא פה, חלקם הם מתנדבים שעוזרים בכל ההקמה של הבית קפה, וחלקם הם ילדים מיובלים שהגיעו לפעילות. כרגע הם יושבים כולם ביחד ועושים הפעלה בקלפים, בקריאה בקלפים. מנבל המדריכה של בית יציב ככה מפעילה אותם. ולפני כן הם ישבו כולם, כל אחד, כל כמה ילדים בשולחן נפרד, כמו בבית קפה, ישבו, שתו, אכלו. הילדים שלנו הכינו פנקקים, פופקורן, ישבו בתוך, ישבו עם תפריטים, שבכל תפריט יש נושא שיחה. זה בגדול. ובהמשך הבית קפה הזה הולך להיות פתוח בימי חמישי, בשבע בערב, כל יום חמישי. נמצאת פה לידי גם שרה. שרה, יש לך משהו להוסיף? כן. אנחנו עומדים לפתוח בית קפה גם לכיתות ו', שינהלו את זה אותם ילדים מיובלים, יפעילו את הערב למען השושבה הצעירה. והמגמה היא שבית קפה יהיה פתוח פעמיים בשבוע לפחות, פעם בשבוע לשכבה הבוגרת, פעם בשבוע לשכבה הצעירה, בהפעלת המתנדבים מפרויקט יובלים ומתנדבים ממסגרות נוספות שפועלות אצלנו בבית.